שלום וברכה צופים וצופות יקרים, אנחנו פה בתוכנית שלנו של השיחות, שיחות עם אסף. אנחנו באים בתוכנית הזו להביא כמה שיותר אנשים שיעזרו לנו להתחבר אל המרחבים הפנימיים שלנו, ואיך אנחנו מוצאים את עצמנו ממקומות צרים אל המרחב. והיום נמצא איתנו חברנו היקר, דוקטור מיכאל אבולעפיה. מה שלומך? שלום אסף, מה שלומך? טוב להיות פה. טוב, איזה יופי, ברוך השם. תודה רבה שבאת. ממש תודה רבה. איך אסרב לך? השתבח שמו. אתה יודע, אני רוצה שנפתח בכלל, כאילו מההתחלה של ההתחלה של ההתחלה, אבל בצורה, מדבר על נושא שהוא קצת פרקטי, כאילו יומיומי. דוקטור, יש לי בעיה. יש לי בעיה. אנשים לפעמים אומרים, רגע, יש לי מועקה, יש לי כבדות, אני צריך טיפול, אני צריך כדורים, אני לא צריך, אולי ילד שלי צריך. איך אני יודע בתור הורה, בתור אדם, לזהות מתי אני עברתי את הגבול, מתי אני כבר צריך טיפול, ובכלל, אחר כך אנחנו גם נגיע לשאלה, איזה טיפול נכון לי, או האם יש איזה דרך שאני אדע מה הטיפול הנכון שמתאים דווקא לי, עם הקושי שלי, כמה זמן הוא לוקח? קודם כל, הסבל הוא סובייקטיבי. אדם סובל, אדם כואב, ואינו דומה אדם שסובל לאדם אחר שסובל, כל אחד לפי הסבל שלו, ואיך מגדירים סבל, לפי חוסר תפקוד. תפקוד רגשי, תפקוד חברתי, תפקוד תעסוקתי, תפקוד בכל תחום. אדם מרגיש שהוא כבר לא מתפקד, הוא לא יכול כבר עם הנידודי שינה, הוא לא יכול כבר עם הילד שמרטיב כבר כל לילה, הוא לא יכול כבר עם ההתפרצויות זעם שלו. אז כל אחד יגדיר לעצמו מתי הגבול שאני כבר לא יכול. יקמנו מכון לפסיכותרפיה מתוך הבנה שהייתי בוועדה בכנסת ואמרו שם ש-180 אלף בני נוער צריכים טיפול, רק 22 אלף מקבלים טיפול. המצב אצל המבוגרים, אצל הסקנים, פי הרבה הרבה יותר חמור. אנשים לא מטופלים, כי אנשים לא מעיזים לפנות לטיפול, ולא יודעים להגיד, אני עכשיו אומר, קשה לי מדי, אני רוצה עזרה. ואז אנחנו בעצם מבינים שיש צורך בעזרה טיפולית, מקצועית, וזה רק אנשי מקצוע בסוף שצריכים להגדיר, האם צריך פה תרופה, האם צריך פה ממש לא תרופה, רק חיזוקים, לפעמים יש היום תוספים טבעיים למשל. יש הרבה מאוד דרכים איך לעזור. אז ככה ששווה ללכת פשוט לאדם אחד, ולנסות לבחון את הכיוונים, ואז להתבונן. אני חושב שהאדם בסוף בתוך תוכו יודע מה נכון לו. וזה אחד החידושים של הדור הזה, שהכוח הריפוי נמצא בתוך האדם עצמו, החולה עצמו, ואת האדם שפונה. העבודה של המטפל זה לעורך את כוח הריפוי שבו. אז ככה גם בתודעה של הכאב, האדם יודע, ההורה יודע על הילדים שלו, האדם יודע, האדם צריך להסתמך על התחושת בטן שלו, שאנחנו בתוכנו יודעים, ולא בכדי השיטות החדשניות, אפשר להגדיר ככה, שהשיטות שעובדות באמת, הן שיטות שפונות אל האדם בתוכו. מה שעובד מתוך האדם עצמו ומעורר את כוח הריפוי שבו, אז אפשר להגיד שזה עובד יותר. מה שתוקף את האדם מבחוץ, לפעמים זה בלית ברירה. לשנות אותו מבחוץ, לנסות להפעיל אותו, מניפולציה מבחוץ, אני יודע, אפילו במחשבות, תחשוב טוב יהיה טוב כזה, אז תחשוב ככה ואז תרגיש יותר טוב. אז לא, אנחנו נוהגים בתפיסה לפחות היהודית, אנחנו תופסים את האדם כאדם שצריך להפגיש אותו עם המקום החיובי שבתוכו, שהוא יודע שזה מקום נכון, שזה מתיישב טוב על, על הלב של האדם. אז אדם יודע בדרך כלל. אז אתה אומר, דבר שאתה אומר, זה השיטת ריפוי נכונה, זה שיטת מבפנים החוצה, ואתה אומר, בני האדם יודעים. אבל אני אגיד לך בכנות, הרבה פעמים, גם אני, מתי אדם הולך לרופא? מתי אני הולך לרופא שיניים? כשכואב. נכון. מתי אני הולך לזה? כשאני כבר סוחב את הרגל, אז אני בגוף, הולך לרופא. זה בגוף, לגבי הגוף. לגבי הגוף. אז אותו דבר, גם מבחינה נפשית, אנשים יש להם קצוות, והם מוכנים אפילו לסבול כאב פיזי. נכון. כי הם יודעים שזה רגשי, הם יודעים שהכאב שלהם נובע מזה חסם רגשי, והם מוכנים לסבול אותו, העיקר לו ללכת לאיזה פסיכולוג מפחיד או לאיזה משהו. יש לי בשורה. יש להם קו גבול מאוד רחוק. יש לי בשורה מאוד טובה, הדבר הזה, בשורה ממש לא טובה. הבשורה המאוד טובה זה מה שאמרתי, שיש שיטות מאוד טובות היום. יש שיטות מאוד מאוד טובות שעובדות מהר, אדם צריך לדעת שהיום אין בושה. לטפל ההפך, יש בושה שלא לטפל, בסופו של דבר לסחוב איזשהו תסביך כזה ישן, ולהיות כבר בין 50, 60, ואני לא רוצה לטפל כי אני נורא מתבייש ממה ש... היום דרך נשימות מעגליות, דרך תמונות עיניים, דרך מפגש עם הגוף מבפנים, דרך מסע בזמן, איפה שהייתי,
דרך דמיון נובע וכולי וכולי, שיטות ממש מנצחות, שצריך להבין שהן לא השיטות של פעם, וזו הבשורה הפחות טובה. זה הטובה. זה הטובה. הבשורה הפחות טובה, שעדיין משתמשים בשיטות של פעם, כמו פסיכואנליזה, למשל לדבר עם אדם, להקשיב לו, לעשות ככה עם הראש, לפרשן אותו, לא כל כך עוזר. אפשר להגיד שעוזר מאוד מאוד מבחוץ בסופו של דבר. לפני שנפגשנו, הסתכלתי קצת על אנשים שכותבים על עצמם, על חוויות, ומי שכותב, אני כבר מלא שאני מטופל אצל פסיכולוג וזה עוזר. זאת אומרת, רגע, אם זה עוזר, זה כבר מלא מלא שנים, כך הוא כתב, מלא שנים וזה עוזר. משהו פה, כאילו אם זה היה עוזר, התלות אצל המטפל הייתה... יש ארבע שלבים בדבר הזה. בפגישה החמישית בדרך כלל אדם מתחיל להגיד, טוב, עכשיו סיימנו את ההיכרות. בפגישה 23, אדם מתחיל להגיד ששמע, אני רואה שהדברים קצת נתקעים, אולי צריך עזרה תרופתית. בפגישה 53, בדרך כלל אומרים, שמע, כבר סיימנו, נתקע וכו'. הרבה אני שומע אנשים שאומרים, אני מאוד תלוי במטפל שלי, כן, אבל משום מה, אני מרגיש אותו דבר, רק שאני ממש מודע עכשיו למה שיש לי. אני חושב שיש שיטות חווייתיות מצוינות היום, שצריך ללמד את זה, אפילו הייתי אומר, להרבה אנשים. הרבה אנשים צריכים להכיר אותם, וזה גם שזה יהיה בידי מקצועיות של אנשים שבאמת הם מומחים והם יודעים טוב לעבוד וככה. אני למשל כפסיכיאטר ילדים ונוער אז נותן תרופות, אז אני מודע לסכנה של התרופות. כמה שלפעמים אי אפשר בלי תרופות ולפעמים אי אפשר עם תרופות. כי מצד אחד התרופה היא מצילה נפש ואין, ולפעמים... כן, אתה רואה איפה מקרים, אתה אומר, בלי זה הבן אדם... זה עוצר את המעגל הסגור מה שנקרא, זה סטארטר מצוין וכו'. אבל כשאתה נותן את התרופה אפילו, תגיד לבן אדם, שמע, זה זמני, זה יהיה בהורדה, אני מפנה אותך לטיפול פלוני, שבעזרת השם יעזור לך באמת... לא להיות להוריד, לוטי. להוריד את התרופה בסופו של דבר. כי המפתח של הריפוי נקרא שהייה בתחושת החסר. אז יש לנו בעיה עם התרופה. מצד אחד לפעמים אי אפשר בלי חייבים לתת, מצד שני אדם נמצא בדיכאון, 20% מהאוכלוסייה היום סובלים מדיכאון. 20%, 1 ל-5 זה... 80 אחרים בחרדה, לא? 80% בחרדה שמה יהיה להם דיכאון. אז מצב לא טוב. אז למה אדם עצוב? אדם עצוב כי הוא מרגיש מעוצב, הוא מרגיש שהוא לא בנה את המקום העצמי שלו. אז אנחנו רוצים להעצים את הכוחות העצמיים. אין בעיה, אני נותן לך תרופה. מה אני עושה כשאני נותן תרופה? אני עושה איזו מניפולציה כזאת, מעלה לו את הסרוטונין בדם. מרגיש, אני מרגיש יותר טוב, פחות מדוכא. זה מאוד חשוב מצד אחד. מצד שני, השיטות שעובדות לטפל בדיכאון, הן שיטות שאדם פוגש את הכאב, פוגש את בתוך הגוף שלו, פנימה, להיות נוכח שם, ולאט לאט לאפשר בכי ולאפשר ריפוי ובסוף שמחה, כלומר החוויה עוברת דרך שהייה בחסר, ולכן יש לנו בעיה כשאנחנו אידיאולוגים בעד דבר מסוים. או נגד. או נגד דבר מסוים, בדיוק. אז לכן אנחנו משתמשים בכל הקיים היום בצורה מאוזנת. גם הדיבור שדיברתי לא יפה לפני כן על הדיבור, יש לו מקום כמובן, ההקשבה כמובן שיש לזה מקום, אבל גם החוויה, הנשימה, לפעמים עוזרת עזרה תרופתית, לפעמים עזרה נטורופתית. אז בוא נעשה כאילו איזה סוג של סדר. יש, לפי מה שאתה אומר, יש כאילו שני גוונים של טיפול. יש את הטיפול כאילו מסורתי, תרפיה, שיחות, שכאילו דרך דיבור על האירוע או דרך האירוע, אנחנו בעצם מנסים לטפל בו. יש שיטות בכלל אחרות, לפי מה שאתה אומר, חווייתיות, שאדם, שאני חייב לומר שהרבה, לא מעט אנשים אומרים לי, אני מוכן ללכת טיפול בתנאי שאני לא מדבר. לא רוצה לדבר על מה שהיה לי. חוויתי טראומה, חוויתי זה, לא רוצה לדבר. רוצה פשוט, תרפא אותי. תעשה לי קסם. יש ספר מצוין שנקרא נרשם בגוף. כן. שמסביר שמה שחווינו כבר נרשם לנו בבשר. נרשם. עכשיו, זה השולחן העבודה שלנו. הנפש זה אדם, אדם הוא הנפש. כשאני בהקשבה, וזה לא בראש, כשאני בהקשבה לגוף מבפנים, אני נמצא עם הנפש. בעצם הלא מודע, שזה הכוח הציורי שלנו, שאנחנו מציירים את הדברים שחווינו, למשל טראומות מהעבר שחווינו, נמצאים בגוף שלנו. אנחנו מציירים אותם, חווים אותם מחדש. אז אני לא עסוק במה שהיה, קודם כל, אני עסוק במה שהיה, שעדיין עכשיו. פועל, עדיין נמצא בדיוק, עדיין נמצא בתוכי. וזה קודם כל התנאי. עוד דבר, השיטות האלה החווייתיות, אני לא צריך בכלל לספר מה שקרה. לא חייב לפרט בפרטי פרטים, והמטפל לא סקרן לדעת כל דבר, ומה היה, ומה קרה, ומה בדיוק, ומה משמעות, ומה הרגשת, ומה... יש משהו שברגע שהוצאתי את הגלולה, דיברתי על הדבר שלא ספרתי לאף אחד,
זה דיינו, כדי אחרי זה... הוצאתי אותו בלי לדבר אפילו. בדיוק. לא, צריך לספר את, את הנקודה, כאילו. כן, עברתי משהו בגיל 6, אני לא רוצה לספר אפילו. כן. אבל אז בוא ננשום את זה. בוא נעבוד עם הגוף מבפנים. ואז לאט לאט אדם מרגיש שכבר נשכח ממנו. זה לא נשכח, זה עובר. וזה ממש, אגב, כל מה שאני אגיד כאן, ומה שאני אומר בדרך כלל, יושב על שלושה רגליים. אוקיי. המדע, חזל והניסיון הקליני. אם חסר לי אחד משלושת הרגליים האלה, אפשר לטעון שאולי אני לא צודק. אבל מה שאני אומר עכשיו זה דבר שהוא ממש מוכח מדעי. אנחנו רואים איך הזיכרון של הטראומה אחרי סוגי העבודות שאנחנו עובדים איתם, לאט לאט עובר לזיכרון בשליטה, זיכרון מרכזי, ואז אני פריפרי, כלומר קורטקס, ואז אני שולט על הזיכרון. אני רוצה לזכור, זוכר, לא רוצה לזכור, לא זוכר. לעומת זיכרון טראומטי, שהוא קופץ כל הזמן בסיוטים, בפלשבקים. שהוא נרשם בגוף. הוא נרשם בגוף בסופו של דבר. יש שיטות מצוינות היום, וחייבים, חייבים לטפל בכל, לא להשאיר שום דבר. חבל על הזוגיות או על הרווקות, חבל, חבל על, על, הילדים. על הילדים, חבל על, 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 על הריטלין, חבל על הכל בעצם. אני רואה לפעמים בתור, אני עובד עם הורים לפעמים, אז אני רואה שפעמים אנשים מספרים לי סיפורים, הורים, כן, אבל הגיוני, כי חוויתי בעבר, ופעמים מוצאים על הילדים דברים לא פשוטים, או על עצמם. אנשים שאני עובד איתם על עצמם, כאילו מאנישים את עצמם, וזה תדע, ממש אני... כואב. בוחר את המרצים שלנו בבית ספר לפסיכותרפיה, לפי זה שאני הולך אליהם. אז אני מטופל. אז עכשיו, זה מדהים. זה מדהים. כי בסוף, אתה חושב שאתה בריא, ואתה חושב שהכל... כן, אני מטפל. אבל לאט לאט, אתה מוצא את עצמך, מוציא דברים שהם כל כך משחררים אותך. שאנחנו מתהלכים עם, לפעמים, בלי לשים לב, עם שחפצים, עם כל מיני כתמים, כל מיני דברים שלא יודעים אותם. לכן אני גם טוען שיש הרבה מהשיטות הללו, שבשפה חינוכית לפחות, את צריך מזמן להעביר אותם לבתי ספר, שילדים בצורה, במניעה כמובן, יעשו את התרגילים האלה של נשימות, של מפגש עם הגוף מבפנים, של הרפיות, של מדיטציות, שזה קרקוע, כל מדיטציה בישראל זה חיבור לגוף מבפנים, זה לא איזה משהו מיסטי. אלא להפך, הנוכחות הנפשית הזאת. פתח אותה, ואז נראה שאנשים יהיו פחות פסט-טראומטיים, חרדתיים, עם מכתבות לילה, עם פרוקסי ריכוז, עם דיכאונות, עם גירושים אמוציונליים. חיבור פנימה הוא פשוט, זה העוצמה שלנו. זה כל הסיפור. אז נגיד, אדם אומר, אוקיי, שכנעת אותי, אני הולך לטיפול, אז למי ללכת? איפה אני מוצא? למי הולכים? כאילו, ואז מתחילים, לא, חייבים המלצות. אבל זה פדיחה להתקשר. עכשיו, אפשר המלצה לאיזה פסיכולוג, כי אני לא אתקשר להגיד שוב, יש לי בעיה עם הילד שלי בזה, או אני עם עצמי. יש לנו במכון אבולעפיה, עכשיו אנחנו מסיימים להקים אתר, באתר שלנו, את כל התלמידים שעברו דרכנו, שהרבה הם היו אנשי טיפול בכלל לפני שבאו ללמוד אצלנו, ואלה שאנחנו יכולים להגיד, שמו, הם למדו טוב. אז אני לא יכול לעמוד מאחורי כל, כמובן, כל טעות וכל אדם וכל... מה עכשיו בעיניך? מטפל טוב. טוב. מחובר, הכי גבוה והכי נמוך. הכי מאמין, הכי מאמין בטוב האלוקי שבכל אדם, הכי מאמין שהשורש של כל פירוד הוא האיחוד, שלא יכול להיות משבר שלא מבשר משהו, שאין, לא יכול להיות ירידה שלא לצורך עלייה, מצד אחד, ומצד שני, שיודע להשתמש בכלים שהולך הכי נמוך מקום של הכאב. למשל, ילדים מפחות תקשורת, ילדים אוטיסטים. מה זה ילד אוטיסט בסופו של דבר? ילד שלא מצייר מספיק או לא מצייר בכלל מהמוח הציורי שלו את האחר. זאת אומרת, יש את האיבר של העיניים, הוא רואה, אבל הוא לא רואה בעצם, אתה לא מישהו, אתה משהו. הוא יכול לראות עמוד ואותך, הוא מעדיף את העמוד, כלומר הוא לא מזהה, הוא לא מחובר. אז מה עושים כדי לטפל בהם? אז אנחנו עושים כמו הסיפור של אינדיק של רבי נחמן, להיות דומה בדומה איתם, נכון? מתחת לשולחן, כלומר להידמות להם. ואז לאט לאט אנחנו רואים שהילדים רואים, כי אתה רואה אותם, כי בעצם אתה לא דורש שום דבר מהם, אתה צריכים לרדת אל המקום קוגש שלהם. בדיוק. אז אני לוקח את זה כמשל לכל השיטות בסוף, כולם, כל השיטות, בוא נלך אל המקום החסר הזה, בוא נראה למקום הנמוך הזה, מקום איפה שאדם חי את הכאב שלו, בוא ניפגש. לפעמים אדם הוא יכול להיות מאוד מאמין, אבל בתיאוריה, מאוד גבוה. הוא לא פוגש את הכאב. לפעמים אדם הפוך, מאוד אימאלה, פוגש את הכאב, אבל אין לו את המקום איפה לעלות. כן? אז החיבור הכי גבוה והכי נמוך,
זה אתגר שקבענו לעצמנו, כי אני מאמין שזה הנקודה היום בדור הזה, דור של נשמות גדולות, אנשים עוצמתיים, שצריכים שנתייחס אליהם לא רק, תחשוב ככה ותעשה ככה, כל מיני דברים חיצוניים, הם צריכים שנתייחס אליהם במקום הכי פנימי והכי הכי עמוק. וזה מה שהרב קוק חידש לנו, ואני חושב שבלי הרב קוק היינו עבודים בתחום הטיפול. הרב קוק לפני 100 שנה עשה לנו פשוט שיעור בנבואה. הוא ניבא לנו מה הולך להיות, כוח המדמה, עבודה דרך הגוף, עבודה דרך הכוח של הנשימה, הכוח של העולם הציורי הפנימי שבאדם. זה דברים שבלי הרב קוק לא היינו בעצם יודעים, אפשר להגיד. וזה מאוד מקביל, אגב, לכל מיני מחקרים בנושא של ייצוגים מנטליים, mental representation, הדברים מיוצגים בתוך האדם, ודיבור על הכוחות הללו. הנה, זה השריר שאיתו צריך לעבוד, זה המעלית של הנפש, הכוח הציורי, שהיום רואים במסכים איך זה יכול להפיל אותנו לעולם של דמיונות, אבל להפך גם, איך אנחנו משתמשים טוב ונכון עם הכוח הזה, זה יכול לחבר אותנו לעצמנו, להעצים את התפילות שלנו, את הדימוי העצמי שלנו, את החיבור אחרי זה לזולתנו, הרגש זולתנו, המסוגלות לחוות את מה שהשני חווה. זה אפשר להרצות עד מחר בבוקר, אבל לא באמת להיות שם. אלו כלים חווייתיים. אני רוצה רגע להוסיף משהו קטן, שבהקשר מי הוא מטפל טוב, בי מאוד נוגע, שאני רוצה הבן אדם שאני אעבור אליו, או שאני שולח אנשים לעבוד וממליץ, תלכו אליו, תלכו אליו, זה אנשים שפוגשים את הבן אדם. אמרת על חיבור למעלה למטה? ממש. חייב שיהיה איזה חיבור בין אישי, לפעמים אנשים הולכים לאנשים, והם כאילו מרגישים שלא פוגשים אותם. וואו. אבל הוא מומחה, אבל הוא יש לו ניסיון, והוא חכם והוא מבריק. זה נורא מרתק מה שאתה אומר. כשהקמנו את המכון לפסיכותרפיה, אז אמרנו, ניקח רק אנשים בעלי תואר שני. אחרי זה אמרנו, לא, ניקח רק אנשים בעלי תואר ראשון בתחום הטיפול. היום אני אומר, דווקא לא. דווקא הרבה אנשים הם בעלי כישרון להקשיב. הם עבדו עם נוער סיכון, הם עבדו עם ילדים אוטיסטים, הם עבדו בכל מיני מציאויות כאלה של חינוך מיוחד לפעמים רע. יש להם את זה. ויש להם את זה בדם, הם בהקשבה. זה מה שאני בודק. זה הדבר הכי, הכי, הכי חשוב, שאדם לא מדבר מבחוץ, אלא פוגש. אני ממש אומר שאני מפנה אנשים לחברים ולקולגות וכזה, אני אומר להם, תשימו לב, אם יש קליק, סו לשלום. ממש. אם אין קליק אחרי פעם שנייה, שלישית, די. כן. כנראה זה לא. כל בסדר. הוא מתאים לאנשים אחרים. כנראה שלכם מתאים משהו אחר, והכל בסדר. זה לא שהוא לא טוב, אתה לא טוב. נכון. אבל צריכים התאמה. אני רוצה רגע להתקדם. כמה זמן לוקח טיפול כזה? כאילו מישהו אומר, אני עכשיו לא רוצה 3 שנים ללכת לפסיכולוג. אני רוצה לפתור את זה. יפה. כל פגישה היא פגישה אחרונה. צריך להתייחס ככה לטיפול. אתה צריך להתייחס לטיפול. אתה בא לטיפול, אתה מטפל שמבחינתך, אתה רוצה לעבוד טוב כל פגישה. כל פגישה זה מקום של ללכת כמה שיותר עמוק למקום של הסבל, זה נקרא נסירה. אנחנו פותרים כדי לסגור. פותרים את המוגלה, מוצאים את המוגלה, סוגרים, כמו בניתוח. אנחנו לא רוצים לסחוב את הטיפול כמה שיותר זמן, ואלה המטפלים שאני הכי מפנה אליהם, אנשים שעובדים יותר מהר, הם בעצם מתייחסים ברצינות לטיפול, כל פגישה טיפולית זה טיפול, זה לא איזה בוא נדבר, בוא נדסקס, בוא, יש פה עבודה כמו וואו. באמת מנתח, שמרדים ממש מנתח. ממש חזקת אותי, פעם הגיע אליי מישהו, והוא התחיל לספר לי את הבעיות שלו, ואני כאילו עשיתי נרמול, פשוט אמרתי לו, לא, זה כולם ככה, זה כולם ככה, זה יותר לא הגיע. אמרתי, אוקיי, מקווה שזה היה בגלל שהוא הרגיש שפשוט הוא אדם נורמלי, שיש לו בעיות, הוא באמת היה כזה. אדם נורמלי, עם בעיות נורמליות, והוא כאילו סוחב, אני זה, ויש לי לפעמים טאקלים עם אשתי, בסדר, זה נורמלי, ושפעמים אני יוצא לילדים, אוקיי, זה נורמלי. גם אני. כן, אמרתי לו, זה נורמלי, זה נורמלי, זה נורמלי, אוקיי, אוקיי, זהו, אתה לא הגיע. אז זה ממש חזק, כשאתה אומר, כל פגישה היא פגישה אחרונה. ממש, ממש, לא צריך, כמו שאומרים, צריך עכשיו פגישת סיכום, אז נעשה איזה תהליך סיכום של חודש, ככה לסכם את הפגישות שלנו, וככה, אני חושב שזה פסה. אנשים צריכים היום לפתור את הבעיות שלהם. יש להם בעיות, הם סוחבים בעיות, הם חיים את זה. לפעמים זה לוקח זמן, כמובן, וגם זה, אנחנו לא בלי סטופר מצד שני, אבל יש איזה עניין כזה שאנחנו הולכים אל המקום. אנחנו לא עובדים על איזה משהו אוטומטי כזה בכל כיוון, אנחנו הולכים בדיוק איפה ש... אגב, זה הצד היהודי. הצד היהודי, היינו חושבים שהוא הצד היותר רוחני כזה, רחב כזה. הצד היהודי הוא, כשאנחנו לומדים אותו, הוא הצד הכי מדויק. הוא מגיע למקום הכי מדויק.
אני עובד עם המידות של האדם, מידות הנפש, מידות הנפש, ממש איפה זה קורה. אני צריך להבחין האם זה נפש או רוח, למשל, זה משהו חווייתי או משהו מידותי. אני צריך לזהות איפה זה נמצא, יש קרטוגרפיה של האדם לאור ההשפעות של ההורים שלו, למשל. יש בתוך האדם אבא ואמא. אבל אם נחזיר את זה אלינו, כאילו, אדם צופה הפשוט, או האדם, אני הפשוט, זהו. האדם הפשוט, מה... אתה יכול לספר לי על אבא שלך, על אמא שלך, שלא עשו לך, שלא okay. אכלו לך, שפגעו בך, אבל בסופו של דבר זה בך. אני יכול לעבוד עם הכוחות הנפש שלך, okay. לעזור לך לתקן את ההשפעות ההוריות. וואו. וזה מה שהצד היהודי מקנה, הוא מקנה המון דיוק, המון חידוש, המון חשיבה מחוץ לקופסה, שזה דבר נפלא בעם ישראל, yeah. אחוז שימור שלנו מדהים. אז גם החשיבה הזאת שהיא יצירתית מאוד, כי היא פוגשת את האדם באמת, ושוב היא פוגשת גם את המקומות המאוד עליונים העמוקים, שאפשר עם החיבור הכפול הזה בארץ. באמת לעבוד טוב. מיכאל אבולעפיה. דוקטור מיכאל אבולעפיה, תודה רבה. היה פגישה מדהימה ומרגשת. אני מקווה שעשינו סדר פה לאנשים שרוצים, גם כמוני, רוצים לעבור איזה תהליך להתנקות ממשהו, לא להסחב עם זה שנים ולדעת איך להתנהל עם זה נכון. אז תודה רבה לך. ניפגש בפגישה הבאה. אמן. נתראות לכם. תודה רבה. כל טוב.